שלום לכם, עכשיו חצות ואנחנו עם עדכון החדשות. יותר מ-10 שעות ברציפות נחקר היום ראש עיריית חיפה יונה יהב באזהרה בחשד לקבלת שוחד והפרת אמונים בפרשת החניונים של ראובן גרוס. לידי חוקרי המשטרה הגיעו מידע ומסמכים המעידים על תרומה לא חוקית שהעביר גרוס ליהב במהלך מערכת הבחירות לראשות עיריית חיפה בשנה שעברה. עוד נחקר החשד שבתמורה יהב סייע לו לזכות במכרזים ואף פעל להפחית את תשלום הארנונה בכמה מגרשי חנייה שגרוס מפעיל ברחבי העיר חיפה. גם ראובן גרוס נחקר היום שעות ארוכות בחשדות דומים. לא הון, לא שלטון, לא נעליים, הכל שטויות במיץ עגבניות. אין שום בעיה. יונה יהב ידידי משנים, הוא איש נהדר, ישר והגון. חבר שלך אבל. בוודאי חבר שלי. ל-200 העולים החדשים שהגיעו הערב לנמל תעופה בן גוריון ציפתה קבלת פנים חסרת תקדים בתקופה האחרונה. ראש הממשלה שרון, שרת הקליטה ציפי לבני ויושב ראש האופוזיציה שמעון פרס קיבלו את פני העולים הנרגשים שהגיעו בטיסה מיוחדת שארגנה הסוכנות היהודית. שרון בחר לקדם את פניהם של העולים הטריים מצרפת בדברי פיוס לנשיא שיראק. יש לנו הערכה רבה לפעולותיה הנחושות של ממשלת צרפת ולהתייצבותו של נשיא צרפת נגד תופעת האנטישמיות. אנחנו מקווים כי נחישות זו תשמש דוגמה גם למדינות אחרות. ישראל est le seul état au monde où nous pouvons vivre comme juifs. C'est cela que l'on peut vraiment appeler liberté, égalité et fraternité. חיילי צה"ל חשפו היום מנהרה סמוך ליישוב נצרים שככל הנראה נועדה להגיע אל מתחת לגדרות עד ליישוב לצורך החדרת חוליית מחבלים או לצורך הפיכתה למנהרת תופת שתביא לקריסת מבנה ביישוב. כתבנו לענייני צבא רוני דניאל מוסר שהמנהרה הייתה רק בראשית קריאתה ונחשפה בתוך בית נטוש מאות בודדות של מטרים מהיישוב נצרים. מפלגת העבודה ושינוי מנהלות מסע ומתן להקמת גוש חוסם שיאלץ את שרון להקים ממשלת שמאל חילונית. כתבתנו רינה מצליח חשפה הערב כי במסע ומתן הזה מעורב גם בנו של טומי לפיד, יאיר לפיד, ששוחח בעניין עם יושב ראש מפלגת העבודה שמעון פרס. מחר יתחדש המסע ומתן בין צוותי העבודה והליכוד. בית המשפט העליון שדן היום בבקשתו של יגאל עמיר להתייחד עם ארוסתו לריסה טרימבובלר הודיע כי הדיון בנושא יתחדש בימים הקרובים. במהלך הדיון התבטא השופט חשין בחריפות ואמר רצח זה על פי הדת, רצח זה על פי המצוות, הרי לא יעלה על הדעת לרצוח אצל מי שרצח ואצל מי שכבר כיפה חייו של אדם, כל דבר יעלה על הדעת. כתבתנו סיוון רהב מאיר מוסרת כי במהלך הדיון הציג השב"כ חומר חסוי לפיו אמיר ממשיך להחזיק באידיאולוגיות טרוריסטיות מסוכנות. 8 שנים ו10 חודשים בפועל, זה העונש שגזר היום בית משפט השלום בחיפה על שודד הברינקס אילן קופרמן סגל. השופטת גזרה עליו גם קנס בסך 3 מיליון שקלים, שאם לא ישולם יומר ב3 שנות מאסר נוספות. קופרמן סגל שדד לפני כ-שנה מסעית של חברת ברינקס ובה 4,700,000 שקלים במזומן, בזמן שהתקבל לעבודה בחברה בזהות בדויה. במהלך משפטו טען סגל שאת הכסף מסר לחבר, אבל עד היום הכסף למעשה לא נמצא. שותפו שכבר מרצה עונש מאסר, אמר היום דברים אחרים לגמרי. אילן יודע איפה הכסף, יש מי שדואג לו לקנטינה, יש מי שדואג לו לעורכי דין. הוא רוצה להפיל את התיק עליי, כנראה שהתיק כבד עליו. הוא רוצה להתחלק איתו עם עוד אחד, אבל הוא רוצה לאכול גם את כל העוגה, שהכסף יישאר אצלו, אתה מבין? זה לא עובד ככה. 6 שנים אחרי שיצאו לשליחות של חייהם מטעם נאס"א, חזרו היום לארץ רונה רמון וארבעת ילדיה בלי אילן. 1.5 שנים לאחר אסון המעבורת קולומביה, שבה איבדה המשפחה את אילן רמון, אסטרונאוט, איש חיל האוויר בתאונה טרגית, תנסה כעת המשפחה להסתגל מחדש לחיים בארץ. שמאוד שמחים לחזור הביתה למשפחה, לחברים, אבל מאוד קשה לחזור באילן. בעיראק ממשיך ניסיון הבדלנים לערער את יציבות המשטר החדש. הבוקר נהרגו כ-70 איש ועוד 10 נפצעו בפיצוץ מכונית תופת בעיר באקובה הצפונית לבגדד. מכונית התופת התפוצצה בכניסה לתחנת משטרה שמשמשת גם לגיוס מתנדבים לשירות כוחות הביטחון החדשים בעיראק. מאז תחילת המלחמה נהרגו יותר מ-15,000 עיראקים.
בבורסה בניו יורק נסגר המסחר במגמה מעורבת, מדד הנאסדאק ירד ב0.6%. המניות הישראליות נסחרו במגמה מעורבת עם נטייה לירידות שערים, בלטה מניית טבע שירדה בכמעט 4%. מזג האוויר מחר ללא שינוי ניכר, חם פשוט. עד כאן עדכון שלנו, שיהיה לילה טוב ושקט. להתראות.